כותב מאזין שכתוב במדרש, הנשמה אינה נכנסת להתיישב בגוף האדם עד שאמר ברוך השם המבורך לעולם ועד. שואל, האם מי שאנוס מתפלל יחידי או לנשים? האם יש פתרון לזכות להתיישבות הנשמה? קשה לענות על זה. בפשטות, אדם שלא שומר ברוך הוא, הנשמה לא מתפשטת בכל הגוף. זה חז"ל שאמרו, אשר הנשמה באפו. הנשמה של האדם נמצאת באף, במוח סמוך לאף. לא מתפשטת בכל הגוף, רק אחרי שאומר ברוך הוא. יש בזה גם קצת נפקמינה להלכה למעשה. לכן אנחנו מברכים, הנותן ליעף כוח וגוי עבד ואישה. שאם נגזר על האדם, שיתעבר בו נשמת גוי או עבד או אישה, אז על ידי זה שהוא מברך את הברכה, זה מסתלק ממנו ולא יתעבר בו הנשמה הזאת. אבל אם הוא אמר ברכו, קודם שאמר את הברכות גוי עבד ואישה, אז הנשמה התפשטה בכל הגוף, והוא לא הצליח להוציא כבר את הנשמה הזאת, ומאוחר מדי. עכשיו, האם זה נפקמין על ההלכה גם כן? כן. אומר הרב מקומרנה בשמוכן התאור, שאסור לענות ברכו. הגעת לבית הכנסת, בבניין הקודם אומרים עכשיו ספר תורה, אומרים ברכו, או ברכו שלנו משבח, אל תענה. למה? לא בירכת גוי עבד ואישה. אותו דבר, הנותן להיף כוח, זה ברכה שתקנו אותה על הדבר הזה, שהנשמה מתפשטת בכל הגוף. זה ממש לא פשוט ההלכה הזאת, ממש בעדינות. אז אדם משתדל מאוד, אם הוא רואה מצב שעוד מעט הוא שומע ברכו, או שיצא בחוץ, או שמהיר יגיד את הברכות האלה בלי סדר, ויתחיל עכשיו הנותן מחזה שמות לפגעי מתים, לאט לאט לברך. יברך ארבע ברכות. הנותן להיף כוח גוי עבד ואישה ויענה ברכו. זה אפשרות שיעשה, ירוויח את הדבר הזה. כן. תודה רב, תודה, יישר כוח. נמשיך עם מסרון נוסף, שלום לגבי הבדלה במוצאי השם.